די, נמאס לי מכם המתנחלים, את כל הכסף שתיתם לנו. מי נגע לך בכסף, אחי? מה? מי נגע לנו בכסף, אחי? את כל התקציב של המדינה שתיתם אותו, וזה גם נהיה מדי שנה יותר גרוע. וואלה, אני לא יודע על מה אתה מדבר. לא יודע. מה אתה משחק אותה, אתה לא יודע על מה מדבר? שאתה והחברים שלך חיים שם בתוך עצמכם, אני והחברים שלי חיים פה והם משלמים לכם על המגורים. וואלה, אם המדינה נותנת לנו כל כך הרבה כסף והחיים שלנו טובים, אז תבוא לגור אצלנו. אתה נורמלי? אחי, אין כבישים, אין תנאים, אין חנויות, מה אני אעשה שם? אחי, אין מצב שאני... בחיים לא עובר את נחלו. על פי מחקר, 10% מהבנייה ביוזמה ממשלתית מופנים למתיישבים, פי שניים מחלקם באוכלוסייה. המתיישבים מקבלים 12.3% מהתמיכות בתחבורה ציבורית. טוב, מה לעשות, יורים עליהם. המתיישבים מקבלים 10% מהשקעות בתשתיות ביוב. יש לציין... מה לעשות, הם עושים ככה? חכה, המחבר זה רובי נתנזון? לא, המבקש הוא אני זובדה, ואני שואל אותך, מה הבעיה עם זה? לא, בסדר, מה הבעיה עם הדוח הזה? הבעיה אחת, שבכל מה שאתה רואה כל הפרמטרים, הם מקבלים פי שניים מהחלק היחסי שלהם באוכלוסייה. נקודה. תעשה השוואה וזה. אני עושה השוואה. אני זוכר דבר אחד. בדיור, ביוזמה ממשלתית, חלק גדול מהיישובים ביהודה ושומרון הם יישובים חרדיים, שלכן הבנייה בין היתר... לא גדול. חלק גדול במודיעין עילית, ביתר ואמנואל, זה ערים, בין הערים הכי גדולות ביהודה ושומרון. אני צודק או לא צודק? כן, אבל אתה לא שם לב מי עשה את המחקר. מי עשה את המחקר? עשה את המחקר וחבר מפלגת העבודה, שיצא לך ולאיתמר פליישמן לראיין אותו, וזה מספר פעמים מופרך. מי זה? ואל תיתן לאן יזובד יקרנו בשם ה... אני אתן לך את השם בדיוק, המחקר עשה רובי נתנזון. זה הבן אדם שלך, זה מחקר. חבר שלך. עכשיו, יש פה עוד פעם במחקר. גילו ש20% מהמתנחלים אוכלים קרישים בלילה ממוצע פולני. למה אתה לא עונה כמו בן אדם? יש לי שאלה. אתה הולך לגופו של אדם או לגופו של עניין? בן אדם שמתחמם? לגופו של עניין, הם, 4.5%. לגופה של אג'נדה. 4.5% מהאנשים גרים בהתנחלויות. כן. נקודה, החלק שהיחסי שלהם בהשקעות הוא פי שניים. מי אמר? לא, זה מה שאתה רואה. אני מסביר לך שזה? למה אתה מתנחל? הוא חבר מפלגת העבודה. בסדר, ונניח הוא חבר מפלגת העבודה. בסדר. ואתה מבין שזה פתאום? רגע, זה הטיעון האקדמי. אי אפשר לנהל היום. תסתמו את הפה. תסתום את הפה. תקשיבו חברים, אי אפשר לנהל היום דיונים. הנה, אני אומר את זה בטלוויזיה, רואים אותנו הצופים. אחד, אחד, לדבר. עליתם לי על העצבים. אז הנה אחד, הנה אחד. תודה רבה. אחד עכשיו. עכשיו תקשיב לי רגע. למה אתה מתנצל? המדינה הזאת היא על מה היא חלוקה, על ימין או שמאל, על יישובים התנחלויות, לא התנחלויות. אנחנו שומעים פה שנים שההתנחלויות מקבלים פי 10. פתאום מה קרה? מקבלים פי 2? מגיע לכם! אני בכלל... אל תתנצל בכלל! תודה, ארי, תודה, אמרת, תודה. ארי, אני בכלל לא מתנצל ואני לא יודע מה החלק היחסי כי לא בדקתי. שאני זובדה, שהוא דוקטור, הוא איש רציני, מתייחס ברצינות לפייק מחקרים, כמו של מולד, או כמו של זה, מראש צריך להגיד לצופים שלנו. הוא קרא את המחקרים אבל. הוא יודע שזה קשקוש. מה יש לתייחס לזה? שמעון, אני בכל זאת נאפשר לו לנו. אני לא הייתי הולך לגופו של אדם, אני הולך לגופו של מחקר. שמעון לא אמר כלום, חוץ מדברי הבל והוצאת דיבה של האיש. יש לך משהו להגיד על הנתונים? מה הנתונים? מה הבעיה? כרגע הנתונים מראים פי שניים, שניים. מאיפה הוא הביא את הנתונים? מה זה מבוא? מדינה. מה זה מדינה? אני יודע שאתה מדבר לי 12% מהתמיכות בתחבורה הציבורית. אני אתה ממציא. שנייה, האם הוכנס לכאן שחלק מהתחבורה... רובי נתנזון, רובי נתנזון, חוקר כבר שנים דברים כאלה. אפשר להתווכח על איכות הנתונים, הוא לוקח את המספרים שלו. אבל אני שואל אותך שאלה קטנה. אני, בשביל שנהיה פיירים במתודולוגיה. שאתה אומר לי 12%, אני אומר מהתמיכות... אני לא יכול. תן לי לסיים, נתתי לך לדבר. בתחבורה ציבורית. אני אומר לך, חלק מהתמיכה זה כשהוא כולל, בעובדה, שנייה, תן לי לסיים, שצריך למגן אוטובוסים, כי הורים על הילדים שנוסעים באוטובוסים. האם זה דבר שצריך להכניס אותו במחקר? הראל, חבר מפלגת העבודה עושה תחקיר על מתנחלים, ואני רוצה שנאמין לו, נו באמת. התחבורה הציבורית לא מעניינת אותי, 10% מהבנייה, 10% מהתשתיות בביוב ותשתיות, זה לא בונים פה, אתם אומרים שדור ההקפאה, אז מי בנה? הלוואי. תעביר את האחוז היחסי. ספר את זה לקלמן. תעביר את האחוז היחסי הבא להערות פיתוח. אני לא מכירה את רובי נתנזון הזה, ולא כך, בוא נאמר ככה, כשאתה רוצה להוכיח טיעון, ופה, הני, אני מקווה שלא תגיד שאני מדבר את דברי הבל, יש חשיבות לאג'נדה, כי אם אתה רוצה to prove a point, אז בדרך כלל, נורא קשה למדוד תקציב הולך למגזר מסוים בגלל שיש הרבה מאוד דברים שאתה מודד ויש הרבה מאוד העדפות ומענקי איזון בפריפריה וכזה. לא, לא, לא. אני חושב, אני מה שהדאיג אותי במחקר, מה שהדאיג... מה שהדאיג... אתה צריך לפרוש, אם אתה מבין את האג'נדה. מה שהדאיג אותי במחקר הזה, זה מה שהעלה החוקר
שהרוב עובדים בתוך הקו הירוק בגלל שאין מספיק תשתיות למסחר ולעסקים. שזה כן מדהיג אותי. לא, הוא לא כתב רוב העובדים. מה? הוא דיבר על הפעילות הכלכלית שלנו. הפעילות היא ברור. הפעילות היא זה ש...